שחר! קמת כבר? צריך להסתדר לבר מצווה! שחר, צחצחת שיניים? אבא רופאת שיניים אמרה שקודם כל אוכלים ואחר כך מצחצחים שיניים. שחר, לך צחצח שיניים. אמרתי לה שהיא לא אמא שלי. את לא אמא שלי! שחר? הלכתי לצחצח שיניים. הלכתי לאכול. נשפך עליי חלב, ואז אמא אמרה לי. מה, אתה בן 3? האוטו שלנו גדול וירוק. הבנתי שאני באמת אוכל כמו ילד בן 3. הלכתי להחליף צוותים. ירדתי למטה, ניסיתי לצאת בשקט, בלי שאף אחד ישים לב. אמא שמה לב. שחר, מה זה הבגדים האלה? מה זה פורים? אבל אני לא מבין מה היא רוצה. אני בחיים התחפשתי לרוכב. נו שחר, מה אתה עומד ככה? תלבש את הבגדים לבר מצווה. נו אמא, רק תלכי בקצרה. אבא, צעק שתסכים. מה הבעיה, מיכל? היא הסתכלה עליו, הוא הסתכל עליה. היא הסתכלה עליי, אני הסתכלתי על אבא. אני הסתכלתי על אמא. הם הסתכלו אחד על השני, ברחתי. חזרתי הביתה. פוס להתקלח איפה שהיא נמצא מלא. הלכתי להתקלח. זה פשוט תענוג. תענוג! רוני הפריע לי. שחר! נו שחר, אתה שוב עושה אמבטיה? נו! שחר, צא כבר! את לא אמא שלי! ויצאתי מהמקלחת. פרה, רגלי פלל, להיות גדולה, להיות בעולם, להיות גדולה אם רק אפשר, זה נהדר, כי הגדולה תהיה גדולה, שמעתי את אמא צועקת כמו תמיד. שחר, מתי תלמד להרים את הבגדים מהרצפה לכביסה? אופס. הלכתי להרים את הבגדים. עד שרוני תסיים להתארגן, אני אלך לראות טלוויזיה. התחלתי לראות תוכנית, דורון פתאום הגיע. איך אני אוהבת לראות איך מסתדרים טוב ביחד? אתה לא מחליט עליי! רואים שהם באו מבית טוב. רוני סיימה להתארגן, ירדנו לאוטו. דורון נזכרה שהיא צמאה. אבא, אני צמאה! היא הלכה הביתה לשתות. רוני נזכרה שהיא שכחה לשים מסקרה. שיט, מסקרה. אמא החליטה להביא סריגים. ליתר ביטחון. יאללה. אבא כבר היה עצבני. נו, אפשר לנסוע כבר? הוא הסתכל עליי בפרצוף מוזר ואמר, תגיד לי מה, אני כזה נהג גרוע. הלכתי להחזיר את הקסדה הביתה. נו, יא פרטם, עוד פעם נפלת? שחר קיבל מכה! שחר קיבל... אני? מכה? בחיים לא! Let's go! Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose. טוב, אולי קצת. Everybody just have a good time. שחר, כתבת נאום, נכון? יופי, יופי. כתבת על כל אחד ואחד במשפחה, כמו שאני עשיתי, כן? על הצד של אמא ועל הצד של אבא. ואת סבתא שרה. סבא חיים, סבתא אלזי, סבתא ליזל. שחר! תגידי מה עובר עליי! אני לא מאמינה, לא כתבת כלום, גם אחרי שהזכרתי לך מלא פעמים וגם אחרי... את לא אמא שלי! אמא, שחר לא כתב נאום. בקיצור, יש לי בר מצווה.